אני מתחילה להקליט ואני אכניס את האנשים. יופי. ואנחנו ניתן עוד איזה כמה דקות, אף פעם ככה אנחנו מחכים תמיד איזה כמה דקות עד שנכנסים. אז נהיה רגע.
טוב, ערב אוקיי. טוב לכולם. מורי, אתה פה? אני פה, לא ברחתי. מצוין. אז אנחנו שוב היום, ביום רביעי, שש בערב, הרצאות אורח. רק שנייה, אני זאת הכיסא שלי. היום יש לנו את הכבוד, עדיין, אני פה, לארח את מורי מנור, יועץ עסקי, שיווקי ושיווק בינלאומי, עם ניסיון רב שנים בתחומים האלה, ככה תשמעו את כל מה שיש לו, גם דוגמאות וגם ניסיון חיים, ניסיון עסקי. מורי, אתה תחליט ותודיע להם איך אתה רוצה שההרצאה הזאת תנוהל, או שאתה רוצה להעביר את התוכן ואחר כך יהיו שאלות, יוכלו לכתוב את יכולה להקליט, את יכולה להקליט. לא, לא, זה מוקלט, אני רק שואלת איך אתה רוצה שזה ינוהל, אם אתה רוצה שישאלו שאלות תוך כדי ההרצאה, בואי נראה איך שזה מתקדם ונראה, אין לי בעיה. בדיוק, רק תעדכן אותם שהם ידעו אם יכולים לשאול שאלה, או שבסוף אוקיי, בואי נראה, נתחיל ונראה איך שזה בדיוק. מעולה, אז קח את הרמה, מורי. ערב טוב, תודה שבאתם, שמי מורי מנור, אני יועץ עסקי, שיווקי ושיווק בינלאומי, אני עם הרבה שנות ניסיון, תחילת הדרך הייתי 8 שנים בשיקגו, בזמן לימודים לתואר שני, עבדתי, הייתי הראשון שמחר הובלה אווירית לאלעל, אחרי זה עברתי לצים ומחרתי הובלה ימית, ייצגתי את קור סחר שהיה חלק מקונצרן קור, חזרתי ארצה, הייתי בתדירן באגף השיווק הבינלאומי, אחרי זה הייתי במכון הייצור, שזה תחילת הסשונים שהתחילו להסביר וללמד מה זה, ואנשים חשבו, אני יודע הכל, קורסים לא התמלאו, זה לא כמו היום. אחר כך ניהלתי ייצור, ניהלתי ייבוא ושיווק בינלאומי, הרציתי בכל המסגרות קדם אקדמיות, עד שהחלטתי שאני לא מרצה, ואחר כך הפכתי ליועץ, ואני ליוויתי כבר למעלה מ-1,000 עסקים בתחומים מגוונים, מסטארט-אפים עד כל מיני עסקים, יצואנים, יבואנים, נותני שירותים. הגשתי הרבה בקשות לקרנות ממשלתיות, ויום אחד ראה אותי מישהו באיזה עסק, שאל מה אתה עושה פה, אמרתי אני מברך על המוציא, אז הוא שאל מה, אז אמרתי המוציא כסף מהממשלה. עכשיו בואו נגיע תכלס ונתחיל לעבוד, ואני אעבור על זה, ואם תהיינה שאלות, או בואו נראה לקראת הסוף. התחום מורכב משני נושאים, שיווק וסחר בינלאומי. בשנת 2019 הסתכם הייצור של סחורות ושירותים בסך 114 מיליון דולר, ובשנה הקודמת, ב-2021 שמסתיימת, זה היה 133 מיליארד דולר, והתחזית של ל-22 שיגדל בעוד איזה 10%. העולם היום הוא גלובלי, ומרבית התהליכים משותפים לכל השחקנים, יש כאילו איזו שפה בינלאומית שחלק מהביטויים אנחנו נכיר פה. המגמה העולמית היא לפשט תהליכים או לאפשר לכל מי שיש לו מה להציע או להשתתף. זה עיקרון היתרון היחסי בכלכלה. היקף סחר החוץ של ישראל הוא פחות מ0.5% מהיקף הסחר העולמי, כך שיש לאן לשאוף ולגדול. סחר בינלאומי סחבל מתנהל במוצרים ובשירותים, ואם אמרתי קודם שלגבי היקף הייצוא הישראלי, בשנת 21, ייצוא של שירותים, שזה מופ וסטארט-אפים וקניין ו-ICT, אינטרנט קומיישן, היה ICT, היה יותר מ-53%, זאת אומרת שהשירותים והתוכנה והדברים האלה היו יותר מהמוצרים הפיזיים, וזו מגמה שכנראה תימשך, כי היתרון היחסי שלנו בייצור דברים מסוימים, כוח אדם יקר, ואין פה מספיק חומרי גלם וכל מה שכרוך בזה. אנחנו גם רואים כבר בשנים האחרונות, ענפים שלמים נכחדו מבחינת ייצור בארץ, מוצרי צריכה מסוימים, טקסטיל כמעט נכחד ועוד כמה ענפים. סחבל חשוב לכלכלה הישראלית, סחבל מאפשר למדינה לקבל מתח, מאפשר להשיג את מה שאינו מיוצר כאן ומשפר את הכלכלה. כשאנחנו היינו ילדים, להחזיק 100 דולר בכיס, לחלק מאיתנו זה היה חגיגה, דולר. היום תראו מה שקורה פה היום, יתרות מטבע הזר של ישראל, זה מספרים שבכלל פעם היה פיקוח למטבע הזר, לא יכולת להיכנס לבנק, נוסע לחוץ לתנות כסף, להיכנס לבנק להעביר כסף, לפייפל להעביר, הדברים האלה לא, לשלם עם כרטיס אשראי ישירות, בלי אישורים, בלי פיקוחים, בלי שום דבר, זה לא היה קיים.
מרכיבי פעולות שר החוץ, ייצור, יבוא, לוגיסטיקה, שילוח, תובלה בינלאומית, שיטות תשלום, ביטוח ימי ואווירי, משטר היבוא במדינות היעד, רגולציה במדינות היעד, תקשורת ומידע עסקי. כל המרכיבים האלה ביחד נותנים את מה שנקרא סחר חוץ ושיווק בינלאומי. אמצעי תובלה בינלאומית, ים, אוויר, יש גם הבדלים ביניהם בין הים ובין האוויר. בשנים האחרונות אוניות קונטיינר נכנסו וזה עיקר התובלה הבינלאומית. יש גם אוניות מתמחות, קונטיינרים לגרעינים, לדלק, לדברים כאלה. אוניות מסורתיות, כמו שציירתם בגן, שרואים שפועלים נכנסים לבטן האונייה ובונים בפנים ארגזים, כבר הרבה פחות. היום העיקר עובר באוניות קונטיינרים. תובלה אווירית התפתחה אחרי מלחמת העולם השנייה בעיקר. כמה שהיא גדולה, היא תופסת בערך 5% מהסחר העולמי, מהתובלה הבינלאומית, אבל תחשבו שמטוס מטען לוקח באוויר 100 טון. זה לא, זה משהו, במטוס נוסעים, מה שנקרא בבטן המטוס, בליפרט, איפה שהמזוודות. ביבשה, רכבת מסעיות, צינור בעלי חיים, זה עדיין קיים באירופה רכבות, בארצות הברית רכבות. לנו אין אפשרות פה סחר בינלאומי ברכבות, שיש שלום, אז נדבר על זה. מסעיות באירופה מאוד מקובל, גם בארצות הברית, לפעמים מטען מחוף המערבי מגיע תוך 48 שעות בפיגי בג על רכבת או על מסעית לנמלים, במקום לעשות את כל הסיבוב בים. צינור, הונג קונג קיבלה מים מסין בצינור, צינור הגז אצלנו באזור, ממצרים בונים עכשיו צינור לאירופה. בעלי חיים זה כבר עידן התנך, עגלה עם חמור כמעט לא קיים, תובלה משולבת, זה אחד הדברים שמאוד התפתח. אתה נותן היום מטען בארץ, והמוביל הימי האווירי מתחייב להוביל את זה עד היעד הסופי, בין שזה אותו מוביל ימי לכל אורך הדרך ואחר כך קטע יבשתי, או מוביל אווירי שגם מחליף בדרך לעוד מוביל ומגיע ליעד הסופי, ויש ביניהם את ההסכמים, אתה פחות יודע מזה, זה כמו שקנית כרטיס טיסה ואתה מחליף, עושה קונקשן בדרך, אבל אתה מגיע. לכן ניתוב נכון בסחר בינלאומי הוא מאוד חשוב, כי יש איזה נמל אתה מביא, למשל מטען מגרמניה, מדרום גרמניה תביא את זה דרך טריאסט, הים האדריאטי, בצפון או במערב תביא את זה דרך הנמלים של מערב אירופה, המבורג, ברמן או רוטרדם. מערכת היחסים שלנו עם מוביל ימי זה house to house, מבית השולח לבית המקבל, house to peer, מבית השולח עד נמל היעד, peer to peer, מנמל לנמל, או peer to house, מהנמל עד היעד הסופי, ויש לזה משמעויות מבחינת הכסף. התפתחות התקשורת תורמת רבות לתהליך, טלפון, פאקס, אינטרנט ומובייל, תחשבו איך שעבדו פעם ואיך שעובדים היום. התפתחות התובלה הבינלאומית, הובלה אווירית והובלה ימית במקולות, מאפשרת לשנע כל דבר וכל המערכות הקשורות בתחום התאימו עצמם, נמלי ים, שדות תעופה, מכס, בנקים, יצואנים, יבואנים. אפשר להוסיף פה מסעיות, תראו איך שמסעית מעמיסה קונטיינר של 40 ונוסעת איתו, או שני קונטיינרים של 20. כל הנמלים עברו היום, אוניית מקולות שמחזיקה לפעמים 15,000 מקולות, מגיעה, פורקת אותם תוך יומיים, מעמיסה ומפליגה הלאה. מה שבעבר אונייה הייתה עומדת, שבוע, שבועיים, האונייה עובדת. הבעיה האחרת בנמלים, שם יש צווארי בקבוק בנמלים בארץ, והאוניות מחכות בחוץ, שבוע, שבועיים, לכניסה לנמל, והיבואנים משלמים אחר כך השהיה וכל מיני תוספות כאלה, וזה משתנה מיום ליום. שדות תעופה עברו גם כן את כל התהליכים האלה. המכס, שהתחיל עניין של התובלה במקולות, אז אמרו וואלה, כולם יבריחו, כי זה במקולות. אז הברחות היו וישנן, וכנראה גם תהיינה. היום בנמלים, אם מכס חושד במשהו, יש להם, אפשר לשקף את המקולה. לוקחים את המקולה ומשקפים אותה, אם אין אמצעי אחרת. הבנקים למדו איך להתמודד עם זה, וכמובן יצואנים יבואנים, שהיום אתה יכול להביא מקולה לרמפה אצלך במפעל, להמחיל, לסגור עם פלומבה והמקולה יוצאת לדרך, או בכיוון ההפוך, מקולה תגיע עד אליך, מי שלא בתעשייה רואה את זה פתאום בשכונה ליד הבית, מישהו בא מחוץ לארץ,
פורק את הקונטיינר על יד הבית. זה פעם לא היה. סחר בינלאומי מתנהל בעיקר באנגלית, אך גם בשפות אחרות. הסחר בינלאומי מתנהל במטבעות ברי המרה, בעיקר דולר ארצות הברית ויורו, אך גם במטבעות ברי המרה אחרים. מונחי יסוד בסיסיים. פרופורמה אינבויס זה הצעת מחיר, אינבויס זה חשבון, פקינג ליסט זה רשימת תחולה, שאני תמיד אומר, היא לא פחות חשובה מהאינבויס, שאתה יודע מה קנית או מה מכרת, כי אם מפעל גדול מקבל מטען ואין לו פקינג ליסט מסודר והוא לא יודע מה יש בכל קרטון, העלויות של לטפל בדברים האלה הן אדירות, אז לכן יש גם חשיבות לדברים האלה. ביל אוף ליידינג זה שטר מטען ימי, במילים אחרות זה המלך של התובלה, ישנם שני סוגים עיקריים, שטר מטען שהוא שכיר, שהוא גם ממש נקרא ה-Document of Title, מי שמחזיק את האורגינל שיצא בסין, וצריך לבוא איתו בארץ לחברת הספנות בארץ, בשביל לשחרר את המטען, אחרת הוא לא ישחרר. יש גם, לקווים קצרים, יש גם שטרי מטען שהם לא שכירים, ואז זה כמו תעודת משלוח. Airway Bill זה שטר מטען אווירי, שהגדרתית הוא לא המסמך שמעביר בעלות, הוא לא כמו Document of Title בהובלה ימית. Rule of Origin, אלה חלק מהכללים הבסיסיים, אחד מוצר יוצר לראשונה. אם תקנה בלונדון מוצר סיני, הוא נשאר מוצר סיני לצרכי מכס וכל התהליכים האלה. ואלה הם כללים בינלאומיים שלפיהם כל הסחר הבינלאומי מתנהל. Incoterms, זה מערכת כללים בינלאומית המסדירה את היחסים בין מוכר לקונה. X-Works, מחיר בפתח המפעל. FOB בנמל, שזה אומר על היצואן לדאוג שהמטען יומחל או יהיה על האונייה, בין בקונטיינר ובין שלו, על האונייה, אז הוא מקבל את השטר מטען. CFR, זה כאילו FOB פלוס דמי ההובלה, ו-CPT, שזה FOB פלוס דמי ההובלה והביטוח. יש עוד מערכת, עוד מספר ביטויים, אבל אלה הביטויים שהייתי אומר, כמעט כל אחד נתקל בהם בצורה זו או אחרת. שיטות תשלום, כרטיסי אשראי לסכומים קטנים, פייפל ומערכות דומות, אופן אקאונט, אני שולח סחורה ללקוח באירופה, אני מכיר אותו, הוא יקבל את הסחורה והוא ישלם לי. זה כבר בתהליכים שכבר שאתה מגיע, שאתה יודע עם מי אתה עובד, בסין, סינים לא ימכרו לך באופן אקאונט, אבל אם יצואן ישראלי עובד עם מישהו באירופה, זהו, יש לי לקוחות, בכיוון הפוך, יש לי לקוחות יבואנים, התחלנו בשיטות, ב-letter of credit, או בהמשך, או ב-CAD, שתכף אני אסביר, הם ראו שאנחנו מתקדמים ואנחנו מתפתחים, הם גם בדקו אותנו בצד השני, יש חברות בינלאומיות ש... כמו דנט ברצליט ו-BDI שבודקים אותך, והם קיבלו מכסת אשראי, ואז אנחנו עובדים איתם פתוח, הם שולחים לנו את הסחורה, ואנחנו שולחים את הכסף אחרי חודש, אחרי חודשיים, אחרי שלושה, בהתאם למה שמסוכן. אני מניח שיש להם גם ביטוח סיכוני סחר חוץ בצד השני, אבל בינתיים הסחר הוא אלגנטי, שלח את הסחורה, נשלם לך. וזה יופי. CAD זה דוקומנטים לגוביינה. השטר מטען שאמרתי שהוא ה... מסמך מעביר בעלות, לא עובר מהמוכר לקונה, כי אם עובר דרך בנק בדרך, זה כאילו קלאץ' ברכב, מישהו עוד יודע מה זה קלאץ' ברכב, זה מבטיח את התשלום, רק קצת מסבך את התהליך, את התרגילים, את הפעילות. Letter of Credit, מכתב אשראי, זה מסמך יותר כבד, עדיין אני מעריך ש-25-30% מהסחר העולמי עובד עם Letter of Credit, אם אתה מוכר ללקוח שאתה לא בטוח איתו, או בארץ יעד שהיא יותר בעייתית, אתה אומר לו, פתח לי letter of credit לטובתי, הוא קיבל את הפרופורמה, הצעת המחיר ממני, הוא הולך לבנק שלו, פותח את ה-letter of credit, הבנק שלו מעביר את זה לבנק שלי בארץ, ושם כתוב בדיוק מה אני צריך לעשות, אם תשלח את הסחורה עד ראשון לפברואר, ותביא לי כך וכך עותקים של המסמכים, ומסמכים אלו ואלו ואלו, תקבל את הכסף. לא תביא, אני הבנק פה נאמן של הבנק בצד השני, נאמן של לקוח, לא אשלם לך. יש תורה שלמה בדברים האלה,
זה יותר מורכב, כי פה הבנקים על כל קוצו של יוד הם זהירים, ואז אומרים לך, יש פה טעות קטנה, זה discrepancy, ואז הם שולחים את הניירת לצד השני, ועולה לך עוד 50 או 80 דולר, בשביל כל לתקן טעות כזו. אז אם כבר עובדים בלטר אוף קרדיט, צריך לדעת בדיוק, ברחל בתך הקטנה, זה מסמך לפעמים של שני עמודים, עם שורות שורות, שכל מילה יש לה משמעותית, אבל זה מאפשר סחר בינלאומי. אם מכרתי, אם יצאתי לאתיופיה, אני לא אמכור למישהו באופן אקאונט שהוא ישלח לי את הכסף, כי אני לא יודע מה מחר יהיה באתיופיה, לדוגמה, שזו מדינה קשה. אני אבקש מהלקוח, תפתח לי letter of credit, וגם כן לא על בנק אתיופי, כי אם על בנק אירופאי, שקשור עם הבנק האתיופי, ואז אני בטוח שאני אקבל את הכסף. כל המוצרים בעולם מסווגים בשיטה בינלאומית אחידה נקראת HS, Harmonized Schedule. ולצרכי הסבר אני אומר, תחשבו שזה מספר קטלוגי בינלאומי. אותה עת, לא משנה מי ייצר אותה, יש לה אותו מספר HS. וזה מורכב משתי ספרות ראשונות, מקור חומר הגלם, עוד שתי ספרות, ואחר כך את המאפיינים של המוצר. בדרך כלל לצרכי מכס, בין 6-8 ספרות, זה המקובל. יש מקרים שזה מגיע גם עד 10-12, בואו נגיד פריג'ידר, נגיד יהיה 6 ספרות או 8 ספרות. פריג'ידר עם ברז קרח יהיה עוד 2 ספרות אחרי זה, וככה העולם עובד. אבל יש פה קאץ' קטן, לפעמים אם אני מלווה יבואן, הספק אומר לי, הוא נתן את ה-HS שלו, כמו שהוא חושב, אני בא עם זה למכס הישראלי, והם רואים, לא, פה אנחנו רואים את זה טיפה אחרת. עכשיו, לפעמים הספק רוצה למכור, הוא נותן לך את הפרט מראש שהוא יודע שהוא פחות בעייתי, כי יש לפעמים משמעויות מעבר לפרט, גם כתוב בספר המכס איזה רגולציה יש, משרד בריאות, משרד חקלאות, מכון תקנים וכו', וצריך לדעת להתמודד עם זה. אבל בעיקרון יש שפה אחידה, יש מקרים שמגיעים גם עד בית המשפט העליון בארץ, שהמכס ראה את זה ככה, והספק, הלקוח ראה את זה אחרת, ויש ויכוחים בדברים האלה, אבל בעיקרון תדעו, 95% ממשלוחי היבוא במדינת ישראל משתחררים באותו יום, וזה טוב. Rules of Origin, היכן המוצר יוצר בראשונה, דיברנו על זה, מוצר סיני שתקנה בלונדון, ותביא אותו לארץ, הוא נשאר מוצר סיני, הוא לא יענה מהטבה כאילו מוצר אנגלי. כיום ישנם מספר גושים כלכליים גדולים בעולם המאפשרים סחר בינלאומי ביתר קלות וללא מגבלות וקשיים. הקהילה האירופית 27 מדינות, הם היו 28, אנגליה מהברקזיט יצאה לפני כשנתיים, אבל ההסכמים של ישראל עם הקהילה, עם אנגליה, הם כמעט אותו דבר, אותו דבר. גוש USMCA, ארצות הברית, מקסיקו וקנדה, בעבר קראו לזה נפטה. למדינת ישראל יש הסכמים נפרדים עם כל אחת ממדינות אלה, וכן עם מרקוסור, שזה 4 מדינות בדרום אמריקה, ארגנטינה, ברזיל, אורוגוואי ופרגוואי. אפטה, פה יש טעות, זה לא אוסטריה. אוסטריה הייתה, היום זה רק איסלנד, איסלנד, שוויץ, נורווגיה וליכטנשטיין. אבל ליכטנשטיין למעשה קשורה לשוויץ, אז זה כמעט חסר משמעות. לישראל יש הסכמי סחר בנפרד גם עם טורקיה, שהם דומים להסכמים עם הקהילה האירופית, פנמה, קולומביה, לפני שנה אוקראינה, ומום עם מדינות נוספות, נחתם כבר הסכם עם דרום קוריאה, שהוא רק מחכה לאישרור סופי, ויש עוד בדרך מדינות נוספות. יש הסכם צבירה עם מדינות יורומד, לדוגמה, אם יצרן ישראלי ייצר מוצר עם רכיב, מאחת ממדינות של יורומד וייצא את זה לאירופה, המוצר ייקרא כמוצר ישראלי. יש להסכם, לישראל גם הסכם קוויז עם ירדן, שאומר שמוצרים, שמרכיב ישראלי במוצרים ירדנים שמיוצאים הלאה, יוכרו כמוצר ישראלי, זה היה בעבר גם עם מצרים, היום זה נשאר רק עם ירדן. תמיכת המערכת הישראלית. משרד האוצר, אגף המכס והמע"מ. למעשה, כל יבוא למדינת ישראל עובר דרך המכס. לא משנה איפה. נמל ימי, נמל אווירי,
דואר חבילות יבוא, למעט דברים ששולחים לכם, דברים חפצים אישיים או דברים בערך נמוך שמגיע ישירות בדואר או עם פדקס או DHL. יש היום יבוא אישי שזה עד 75 דולר פטור, עד 500 רק מכס ומעל זה גם מע"מ. ופה יש תמיד ויכוחים, איגוד לשכות המסחר אומר שזה אפליה וכולי, זה מאבק, אבל המכס, וכיום על כל מטען ביבוא יש 17% מכס. כאשר המכס בארץ מחושב ערך הסחורה פלוס דמי ההובלה, פלוס הביטוח, ובנמל ימי גם דמי נמל. ועל זה יש את המכס, עוד פעם, אם זה יבואן וזה עסק, אז זה הוצאה, זה תשומה, והוא מזדכה על זה, הוא מתחשבן. יצוא מוגדר בחוק מע"מ בשיעור אפס. אבל בשביל שיהיה תוכיח שעשית יצוא, אתה צריך מסמך שנקרא רשימון יצוא, שזה מכין לך המיל מכס או המשלח בנמלי המוצא, בין שזה ים או אוויר או דואר חבילות יצוא. משרד הכלכלה, מנהל סחר חוץ ונספחים ישראלים בחו"ל, מדינת ישראל מחזיקה כאיזה 50 נספחים ישראלים בארצות היעד העיקריות בעולם, שתפקידם לעזור ליצואנים ישראלים. אני נעזר בהם, לפעמים השירות הוא טוב, לפעמים פחות טוב. אני תמיד אומר ליצואן ישראלי שאני מלווה בתחילת הדרך. אתה הולך לפעמים לקופת חולים ורופא נותן לך אקמול. את זה ידעת גם לבד, אבל זהו. לכן אני אומר, לפעמים אדם מקומי שנמצא שם, יש לו גם עובדים מקומיים, יכול לעזור, לסייע, זה שירות שלו עולה כסף, כדאי לנסות, זה לא כל התורה, ואי אפשר לסמוך רק על זה, צריך לעשות שיעורי בית יותר. משרד החוץ מחזיק נציגויות ברחבי העולם, הם טוענים שהם גם עוזרים ליצואנים ישראלים, רק היום שמעתי הרצאה על אפריקה, אז אמרו יש נציגויות שם, במקרה לקוח שלי קיבל פנייה מספק בקמרון, שלא מצאנו עליו אינפורמציה במאגרים אחרים, פנינו לנציגות הישראלית בקמרון, ואמרתי, האם אתם יכולים לבדוק אם הבן אדם חי קיים, אם העסק קיים, או שזה רק אתר באינטרנט. לצערי לא קיבלתי תשובה, אבל עוד פעם, לנסות צריך. מכון הייצוא הישראלי זה עמותה שממומנת על ידי משרד הכלכלה, התאחדות התעשיינים, דמי חבר של יצואנים וההסתדרות, כי פעם חברת העובדים היה, חברת העובדים והתעשייה הקיבוצית היו גופים חזקים במשק, תעשייה הקיבוצית עדיין קיימת. זו עמותה שמטפלת, איגוד לשכות המסחר, תל אביב זה הלשכה החזקה והגדולה, יש גם לשכה טובה בחיפה, יש ירושלים ובר שבע. גם איגוד לשכות המסחר יש להם גם איזה פרוב, נשאר להם איזה זיכיון שהם מחתימים תעודות מקור לאותם ארצות שעדיין צריך מסמך הזה, זה גם מסמך שיורד, כמעט כבר לא קיים, אבל עדיין יש ארצות שצריך את זה, ועוד מסמך מי שפעם שעשה ייצוא נקרא קרנה, אם אתה נוסע עם מזוודה עם דוגמאות ואתה עובר מארץ לארץ שלא תשלם מכס, אז יש מסמך כזה שנקרא קרנה דה פסאז', מחתימים אותו, מאפשר לך לצאת עם זה ולחזור, זה קצת בירוקרטיה, אבל לפעמים צריך את זה. תמיכת המערכת הישראלית, כמעט לכל משרד ממשלתי יש איזו פונקציה אחראית. משרד התחבורה זה הרגולציה ביבוא. יבוא רכב, יבוא רכיבים, יבוא אביזרים לרכב, זה באחריות משרד התחבורה. משרד הבריאות, כל מה שכרוך למזון, כל מזון, מזון מעובד חייב אישור של משרד הבריאות, יש להם גם נציגים בנמלים שבודקים את המטענים, רק נדמה לי לפני שבוע אמרו, יש שביתה של עובדי משרד הבריאות בנמלים, אם הם לא ישחררו תוך יום דגים קפואים שהגיעו, הם יושמדו. אז עוד פעם, משרד התקשורת, עניין של תדרים ודברים כאלה, משרד החקלאות, מוצרים מהחקלאות, משרד הביטחון, זה ברור, גם בייצוא וגם ביבוא, משרד לביטחון פנים, אקדח ודברים כאלה, משרדי ממשלה נוספים, גם כן יש להם את הפונקציות האלה. נפשות פועלות נוספות בארץ, סוכני מכס, הם מוגדרים בחוק הם עובדים מול אגף המכס והמע"מ, הם היום כולם מחוברים במחשב למכס, ואת כל התהליך שאתה משחרר סחורה ביבוא, אתה עושה דרכם, בודדי, אתה לא יכול למעשה, כמעט אף אחד לא הולך ומשחרר לבד, אולי לפעמים בממן בשדה התעופה, מישהו בא ומגיש את המסמכים ועושה את זה לבד, זה שולי,
אבל הם היום מבצעים את התהליכים האלה גם ביבור וגם בייצור, שחשוב מאוד לקבל את רשימון הייצור, שהוא בהנהלת החשבונות של חברה מקנה את הפטור. ומי שראה פנקס מע"מ, אז יש שם שתי עמודות, עסקות פטור, עסקות חייבות, מה זהו, ועסקות פטורות, שזה ייצור, שיש לך אסמכתא שרשימון ייצור, חברות שילוח. הם למעשה סוכני מכס, פעם קראו להם עמילי מכס, והיום חברות שילוח, אז עמיל המכס כאילו מטפל מול המכס, וחברות שילוח מטפלות מול חברות הספנות, מזמינות, מטפלות מול הנמל וכל הדברים האלה. בדרך כלל כל חברת שילוח היא גם סוכן מכס ולהפך, אבל זה לא מודר. חברות קורייר, כמו FedEx, DHL, UPS, זה תחום שהתפתח בעשרות השנים האחרונות, והם היום זה תחום אדיר, כאשר הם צמחו מהבלדרות. הוותיקים פה זוכרים שפעם היו בלדרים, לוקחים 5 מעטפות של עורכי דין ושל בנק הפועלים, ותשים עם מזוודה עם ג'יימס בונד לארצות הברית. היום הקורייר עושים את זה בהיקפים אדירים, כאשר היום יש גם סוג, כל האי-קומרס היום עובד עם חברות קורייר. חברות ייצוא, זה מודל שבארץ כמעט שלא התפתח, ביפן יש כמה חברות ייצוא שהם קונגלמרטים, בארץ המודל הזה לא התפתח. דואר ישראל, עדיין משתמשים עם דואר, ועדיין צריך לפעמים מכתב רשום או מכתב באקספרס, דואר חבילות יבוא ודואר חבילות ייצוא, זה עדיין פוטנציאל, מי שהולך לדואר פתאום רואה באדם שולח, אני לא מדבר מתנות או דברים כאלה, גם חבר'ה שעובדים באי-קומרס לפעמים שולחים דרך הדואר, יש יעדים שהדואר עדיף על חברות קורייר או יותר בזול, רשות הנמלים מטפלת בנמלי הים, ממן, זה באוויר, יצואנים ויבואנים, חברות תובלה יבשתית. בגלל עידן הקונטיינרים, כל המסעיות הותאמו לזה, ובדרך כלל גם מי שעובד מול הנמל, הוא מכיר את התהליכים, כי אחרת נמל זה ג'ונגל גדול, תבוא נהג מסעית שהוא לא מכיר, הוא יבזבז שם חצי יום עד שהוא ידע מי נגד מי ומאיפה לקבל את המטען או לפרוק אותו. רכבת ישראל מובילה גם כן לנמלים, בנקים. כל הכסף שלנו, כל הסחר הבינלאומי מתנהל דרך בנקים, בדרך כלל זה או בהנהלה האזורית או בסניפים המרכזיים, ובלי זה אי אפשר. חברות ביטוח, ביטוח ימי זה תחום שאתה לא זז בלעדיו, למרות שהסיכונים בביטוח ימי הם פחות מאשר תאונות דרכים אני חושב, אבל תמיד אני אומר, מקולה יכולה ליפול לים. גם הקולה של עץ או סמרטוטים שאין מי שיגנוב אותה, ויש אזורים בעולם שגם גונבים הקולות, אז ביטוח ימי נהוג תמיד לעשות ביטוח, בדרך כלל עושים את זה באמצעות חברות השילוח שיש להם פוליסה פתוחה, ושם דרכם עושים את זה, יש גם ברוקרים שדרכם אפשר לעשות את זה, אלא עסקות יותר מבוטחות שצריך. מכון תקנים, בזמן האחרון הוא קצת בכותרות, כי שרת הכלכלה הנוכחית הצליחה תהליך שהתחיל כבר לפני 5 או 10 שנים, פחות רגולציה ביבוא, כי אמרו, אם מוצר עבר תקן באירופה, אז מה צריך עוד פעם לעבור גיור כהלכה בארץ? וזה היה צוואר בקבוק של יבואנים בדברים מסוימים, ואנחנו בשלבים של די מהפכה בדבר הזה, שיהיה יותר קל לייבא, וזה יקל גם על ייבוא של מוצרי צריכה, וגם על ייבוא של מוצרי תעשייה, אם עברו תקנים בינלאומיים, אז מה יש עוד פעם לבדוק פה בארץ? עורכי דין, רואי חשבון, זה ברור, העולם העסקי לא זז בלעדם. B2B, מוצר למוצר, business to business, B2C, מוצר לקונסיומר, אם יצרן ישראלי מוכר באי-קומרס מוצר, זה B2C, B2G זה לגוורמנט, אם מוכרים לממשלות, עדיין מכירה לממשלות במדינות מסוימות זה עסק גדול, אי-קומרס, סחר בינלאומי. מבחינה שיווקית, עלינו לשים לב להבדלים לקיום של ערוצי שיווק שונים, מה שנקרא באנגלית Channel of Distribution, סוכן, יבואן, מפיץ וערוצים נוספים, כמעט כל מוצר, אני אומר, בונה לו או השוק יוצר את סוגי הערוצים שקיימים, ואם אתה יצואן, אתה צריך לדעת מול מי אתה עובד.
אתה עובד מול סוכן, אתה עובד מול יבואן, אתה עובד מול מפיץ, אתה עובד מול רשת שיווק ישירות, יש לזה משמעויות מבחינת כמה ידיים מוצר עובר ביד, וגם אם אתה קונה, ממי אתה קונה, האם אתה קונה מיצרן, או מסוכן, או מתווך, או יש מוצרים ש... למשל, בטקסטיל יש אאוטלטים, אתה יכול לקנות שם מוצרים מותגים, שאתה לא יכול לקנות אותם לדוגמה מיצרן, שיש לו סוכן בלעדי בארץ. ערוצים שונים מקבוצת מוצרים אחת לשנייה, OEM זה גם כן ביטוי מאוד חשוב, Original Equipment Manufacturer, אתה קונה מיצרן שהוא OEM, או שאתה מוכר רכיב למישהו שהוא OEM, ואתה יודע. ערוצי שיווק דיגיטליים ואונליין לסוגם, זה מתפתח היום בקצב את אמזון, אני לא צריך להכיר לכם. היום נדמה לי 20% מהסחר בינלאומי מתנהל היום באי-קומרס. זה מספרים אדירים, ולכן גם כל המערכות התומכות הלוגיסטיות, כל החברות השילוח, כל המרלוגים היו צריכים להתמודד עם הדברים האלה. תראו כמה מהר היום קופסה קטנה מגיעה ממקום למקום. כמובן שיש חריגים, זה לא 100% אף פעם, אבל זה עובד. ייצור תהליך מתמשך, הדורש משאבים כספיים ואנושיים. אני, שאני מלווה יצואן, אני אומר, זה לא צ'יק צ'אק, אין פה, התחלנו מיד יהיה משהו. אינו אקט של פגע וברח. תהליך הייצור פעולה וולונטרית, אף אחד לא מכריח את מישהו לעשות ייצור. זה בסך הכל מגוון לך את הפרנסה או את ההכנסה, או אתה לא שם את כל הביצים בסל אחד. אף אחד לא מכריח אותך לבצע ייצור, קבל החלטות בשיקול דעת מלא ולא רגעי. לא תקבל מדליה מאף אחד אם תבצע ייצור, ולא שלילה אם לא תבצע, אבל אם תהיה ייצואן מוסמך ומצטיין, אז תקבל תעודה משר הכלכלה, פעם בשנה מחלקים תעודות יפות, ואתה בא למפעלי תעשייה גדולים, אתה רואה את זה תלוי על הקיר. סמוך רק על עצמך, ואל תתלה ציפיות במענקים ומתנות. יש כל מיני מסגרות של מתנות, גם בסחר בינלאומי והכל, זה כן עוזר, זה לא עוזר, יש על זה ויכוח, אם יתקבלו, מה טוב, ולא יתקבלו, המשך בלעדיהם בקצב שלך. כל תהליך חדירה לחוץ לארץ הוא מורכב, גם בכיוון ההפוך, גם להיות יבואן זה לא צ'יק צ'אק. בדוק את עצמך, ארגונך, מפעלך, עסקך, מוצריך והעובדים, והחלט אם להיכנס לנושא הייצוא בשיטתיות וברצינות ולא כהרפתקה. כל מי שעשה את זה התחיל ויודע, וגם חברות מבוססות יודעות, לפעמים יש מחירות נוסע לחוץ לארץ, קבע 3 פגישות, בבוקר מודיעים לו במלון שפגישה התבטלה מכל מיני סיבות, או 2, או לפעמים אתה גם אפילו יוצא לתערוכה בינלאומית ואתה חוזר עם כלום, אתה חוזר עם כרטיסי ביקור יפים, אבל לא עם תכלס, ויש תקופות כאלה שצריך לדעת את זה. יש בפעילות הייצוא אלמנט של אי-ודאות, אלמנט של עשה או שגה, נסה לצמצם זאת בסיוע של מומחי בתחום, כל חברה תעשייתית יש לה מחלקות שעוסקות בדברים האלה ומטפלות בנושאים האלה. הגדר ציפיות, יעדים, עלויות ומשימות שיש בכולך האישית ויכולת העסק לעמוד בהם. סביבת השוק העולמי דינמית, תחרותית ומשתנה. מי שעובד עם זה יודע, כל יום יש איזו חגיגה אחרת באיזה מקום, שביתה בנמל בארץ היעד, המפעל פשט את הרגל, תחרות, יש תזוזות בסחר בינלאומי. תראו, היום בהרבה מוצרים שאתה קונה באירופה, תמיד יש רכיבים לא אירופאים, מה שפעם לא היה, כי חלק מהייצור עבר למזרח, ואז לפעמים הוא אומר לך, בוודאי בתקופה האחרונה שיש בעיות עם תובלה ימית, לא קיבלתי את הסחורה מסין, אז אני לא יכול לספק לך מאירופה. אז צריך לדעת ולדעת איך להתמודד עם הדברים האלה. יצרנים או מדינות נכנסים ויוצאים בתהליך. תראו, אזורים שלמים בעולם, אני כילד עוד זוכר שסין זה היה, בשנים שהייתי בארצות הברית, הייתי בהונג קונג, הייתי על גבעה, ואמרו, פה זה סין. וראית שוטרים סינים ככה עומדים עם קסקטים והכל. ויכולת לייבא מהונג קונג, אבל לא יכולת לייבא מסין. ותראו מה שקרה, איפה סין פרצה, איפה דרום קוריאה. דרום קוריאה בערך נוסדה בערך פלוס מינוס בשנים של מדינת ישראל. כל נפילת הגוש הקומוניסטי. מי חשב שאפשר לייצא לרוסיה, לייצא לאוקראינה, לייצא לפולניה? ארצות שהיו סגורות לחלוטין, לא לייצא ולא לייבא. אז יש כל פעם שינויים בדברים האלה, יש מדינות שמתחזקות, ויש מדינות שהן נשארות דפוקות ולא משתפרות, ולא שמים את כל הביצים בדיוק. יצרנים המדינות נכנסים ויוצאים בתהליך, תקנות ממשלתיות,
תמיד אתה צריך לדעת אם אתה מייצא, מה קורה בצד השני. כי גם בצד השני יש מכס ויש מע"מ ויש מכון תקנים ומשרד בריאות ואת כל השטיקים שלהם, וצריך לדעת את זה. ארגונים, תנודות מטבע. היום הדולר חלש, היורו חלש, וזה עוזר לנו. אז זה עוזר ליבואנים, זה פחות עוזר ליצואנים, אבל היו שנים שזה היה להפך. יש להיות תמיד עם היד על הדופק. בתנאי סביבת השוק העולמי בו נמצאת כיום ישראל, כמעט כל מוצר או שירות שהוא בר יצוא ליד כלשהו, אך בדרך כלל לא מחכים לך, יש להתאמץ על מנת לשווק בחול. לכן אמרתי בהתחלה, שיווק בינלאומי זה מורכב גם מסחר וממחירה. יש לישראל הסכמים בינלאומיים ויחסי סחר כמעט עם כל העולם. תראו, יש לנו הסכם עם קנדה, ארצות הברית ומקסיקו, גוש ענק. ביניהם יש, אבל לנו יש ישראל מול קנדה, ישראל מול ארצות הברית וישראל מול מקסיקו. זאת אומרת, מוצר מיוצר ישראלי מיוצר לקנדה ללא מכס, לארצות הברית ללא מכס, למקסיקו, וגם בכיוון ההפוך. זה כמעט ב-100%, זה לא כל המוצרים, יש כמה חרדים. אותו דבר השוק האירופי, 27 מדינות פלוס אנגליה, אותו דבר טורקיה. פנמה זה מדינה קטנה, חסר משמעות, אבל גם אוקראינה, אני מלווה עכשיו מישהו שמביא מוצרים מאוקראינה, והם אומרים, אוקיי, יש לנו פטור ממכס, אז יש פה יצרון לעשות את זה. ממסד הייצוא ותשתית הייצוא במדינת ישראל קיימים ונמצאים למנת לסייע לך, אך עליך לעשות את העבודה. למכור זה עבודה. תכנון שיווק בינלאומי, תהליך חשוב ביותר, בצע אותו ביסודות, ללמוד את השוק, מקורות המידע, כל מה שכרוך. ייכנס לנושא ברצינות ולא לצאת ידי חובה. קח קטלוג ודוגמה, ואם תביא הזמנה, תקבל אחוזים, זה מודל שלא עובד. אולי עובד בשוליים שבשוליים שבשוליים, כי אתה צריך לדעת למי אתה מוכר ואיך אתה מוכר. במשפט כזה רחוק לא תגיע, מקסימום לעסקת אקראי, לא כך בונים רשת שיווק וסוכנים בחו"ל. השוק המקומי הוא קטן, הוא לעתים לא יציב, ומי שעוסק בזה יודע כמה לפעמים יש תקופות יותר טובות, תקופות פחות טובות, כל אחד רוצה לייצא. ארגונים רבים קשורים בתהליך הייצוא, עליך להכיר אותם ולעבוד איתם ומולם. ייצוא הוא תהליך מתמשך ויש בו עליות וירידות. אל תתייאש באמצע הדרך, התחלת המשך. תראו, שאני מלווה יצואנים, אנחנו פונים לחוץ לארץ, לא תמיד עונים. אבל אני אגיד לכם, זה לא סוד. גם שאתה רוצה לקנות, אני מלווה גם יבואנים. אתה פונה לספק, אתה רוצה לקנות, לפעמים לא עונים, ואתה לא יודע למה. לפעמים אני פונה פעם שנייה ופעם שלישית, או שאני מרים טלפון. אז לפעמים אומרים, לא, אין לנו מוצר מתאים, בגלל הדואר האלקטרוני והכל, אז אפילו לא אומרים תודה, לא מעוניינים, או משהו בדברים האלה. היו לי מקרים, אני מלווה מישהו שמביא 5-10 מקולות לחודש, פעמיים לא ענו, פעם שלישית הרמנו טלפון, התנצלו ואמרו נכנס לספאם. בין שזה נכון או בין שזה לא נכון, אבל זה קורה. אז אכן גם כשאתה רוצה לקנות, צריך לנתנד. עכשיו היו לי מקרים אחרים. עבדנו מול ספק, והוא ניהל במקביל מומי מישהו אחר, אז הוא לא אמר שום דבר, היה כזה דום שתיקה 4 חודשים, עד שהוא הודיע, מיניתי את XYZ, גם זה קורה. תגובת לקוח או תגובת שוק לעתים היא מיידית ולעתים לאורך זמן. ייצוא אינו רק משפר את מאזן התשלומים של מדינת ישראל, אלא מצעיד אותך ותזכחה קדימה, ויביא לך היזון חוזר עם השוק העולמי, תנאי הסחר בהם נמצאת המדינה. גם אם יש לך, אם אתה ייצואן ויש לך יבואן או סוכן בצד השני, הוא תמיד מעדכן אותך, תראה, עכשיו התחילו להביא את המוצר הזה מפה, משם וזה, היום הולך אצלנו כך והולך אחרת, דברים שאין דרך אחרת ללמוד. יצואנים רבים במשק הישראלי עשו זאת לפניך, כהוכחה, היקף הייצוא, מספר היצואנים במשק גדל כל שנה ובהתמדה. מספר היצואנים פחות גודל, אבל ההיקף גודל. היקף הייצוא הישראלי הוא כ0.5% מהסך הסך העולמי, כך שיש למי למכור שווקים בלתי מוגבלים למוצרים ושירותים טובים במחיר תחרותי. השוק המקומי הוא קטן ולעיתים לא יציב, גוון התפלגות יעדי סל המחירות שלך. יכולת לאסוף, לנתח, לחבר ולהסיק מסקנות ממקורות מידע גלויים ומגוונים. Go export, go global. שיווק בינלאומי הוא תהליך מתמשך, זיהוי השוק והנפשות הפועלות הוא מרכיב חשוב. נורא חשוב לדעת מה קורה בצד השני. נכון שיש היום המון מקורות מידע, צריך לדעת ללמוד, לקרוא אותם, להבין. פילוח השוק הגלובלי הוא חלק מהתאריך, לדעת מי ולאן, מה הולך ומה לא הולך.
הערכת גודל השוק הקיים והפוטנציאלי חשובה. גם סטארט-אפים שמתחילים רוצים לדעת, יש פוטנציאל בשוק, אין פוטנציאל שוק, מה קורה בשוק? לימוד שוק והנפשות הפועלות הם מרכיבים חשובים. יש להבחין בין מקורות מידע מסורתיים לבין מקורות דיגיטליים. מקורות מסורתיים, אני אומר, מאגרי מידע עסקיים ומאגרי פטנטים, מדריכים עסקיים, דן אנד ברדסטריט, BDI, קראנץ' בייס, עיתונות מקצועית. עדיין עיתונות מקצועית קיימת בכל נושא, ואם אתה מזהה את המקור, אתה יכול ללמוד הרבה, כי אני אומר, גם בעיתונות המודפסת יש להם בלוג, ובבלוג הזה אני אמצא מידע שאני לא אמצא במקום אחר, ואת הבלוג אני גם לא אמצא בגוגל. תערוכות בינלאומיות. נכון שבשנתיים האחרונות כמעט אין תערוכות בינלאומיות, בעבר תערוכה, נסעת לתערוכה, ראית את כל הברנג'ה. מי שלא היה שם, סימן שהוא לא קיים. בשנתיים האחרונות אין תערוכות, בגלל הקורונה, פה ושם היו כמה תערוכות וירטואליות, בוא נראה מה יקרה השנה. אתרים של ארגונים וחברות, צריך לדעת לקרוא אתר של ספק וללמוד אותו, שיחות ורעיונות עם אנשים בתחום, גורמים ממשלתיים, מכון הייצור, נספחים, מסחרים, NGO, Non-Government Organization, גם יכולים לעזור. עוד מקורות מידע שאני שמתי פה, גוגל אלרט, טאג פיינדר, קופיסקייפ, גוגל טרנדס, גוגל אנליטיק, פייסבוק, לינקדין, בלוגים יהודים, קבוצות וואטסאפ, אלקסה, סימילר ווב, תמהיל נכון של זיהוי ואיתור מקורות יביא לזרימה שוטפת של מידע וייתן כלים שיווקים ליזם. זכור, כל הפעילות היא מורכבת והיא תהליך, אין זבנג וגמרנו או צ'יק צ'אק. בניית פעילות ביבוא ייצור היא תהליך האורך זמן וצורך משאבים וידע. אני סיימתי, אם יש שאלות אני אשמח לענות. יש שאלות? כן, יש שאלה, היי. כן. רציתי לשאול אותך לגבי המפרציות, מה הפרוצדורה היום מבחינת הסחר איתם, אם יש כבר הסכמים פורמליים? אפשר לסחור איתם, עם המפרציות, א', היה סחר גם לפני ההסכמים, שלא פורסם וזה התנהל בשושו. גם היום יש לכל מיני מקומות דברים שמתנהלים בשושו שאנחנו לא יודעים, או מי שעובד שם יודע. שמה השיטה היא נורא פשוטות. 5% מכס על הכל, ו5% מע"מ. זהו, פשוט נורא. זה לא כמו בארץ, יש כזה וכזה וכזה. מתנהל עכשיו מסע ומתן גם להסכם סחר חופשי איתם. אני לא יודע כמה יש להביא מהם, לעומת מה שלנו יש למכור להם. כי אצלם במפרציות יש, הם משמשות הב, להמון עסקות בינלאומיות, סחורה מהודו מגיעה למפרציות והולכת הלאה וכל מיני פטנטים כאלה, אבל בקרון יש היום סחר, אפשר לקנות מהם ואפשר למכור להם. ואם אני מדברת על, פשוט בצורה מאוד אינדיבידואלית, על ספר שלי שאני רוצה למכור בכלל, לעולם הערבי, לעולם המוסלמי, ואני שוקלת באיזה דרך לצאת לעולם בהקשר הזה, אני צריכה מכאן איזה שהם אישורים של משרד הביטחון בשביל זה, או שאני יכולה... ספר לא. אם הספר אין לו אלמנטים ביטחוניים או משהו, שום דבר. אלא אם כן זה ספר שאת אומרת שהיה לך עבר ביטחוני במוסד, או שד יודע איפה, ואת מספרת סיפורים, אז כבור שזה הצנזורה. אבל אם זה סתם ספר, או ספר עסקי או דברים כאלה, גם אין שום רשות אחרת. הדבר היחידי, אם את מתפיסה את זה בארץ, תעשי את זה, אם זה יהיה אי-קומרס, אז זה בודד, אז יש גם כללים, כי אחרת שזה לא יוכר כמחירה מקומית, אם לא ילך את רשימון הייצוא. זה אני אסביר לך, יש טכניקה, אבל אם ספר בודד לא שווה שיהיה רשימון ייצוב של ספר אחד, אז לא, ברור. אני בכל מקרה חושבת לעשות את זה על אמזון, אבל אם אני חשבתי שאני צריכה איזה שהם אישורים כלשהם, אני אדבר על זה, אני צריכה בנפרד, אין בעיה. אם את תוציאי לאמזון, את מוציאה 100, 200, 300 ספרים, לדוגמה, ואת עושה את זה עם רשימון ייצוב. אני גם עושה את זה בשביל דימנד, אני לא עושה את זה ברמה של אני משווק את הספרים, אלא מי שרוצה יקנה את זה בעצם מאמזון, אבל השאלה שלי רק היה התפר, אם אני צריכה היום איזה שהם אישורים כדי להגיע היום ולבקור במפרציות. לא, שום אישור, זה לא ארץ אויב. תראי, בסך הכל יש היום 3 ארצות שאסור לסחור איתם, נדמה לי סוריה, לבנון, איראן. ואיראן, זהו, כל השאר יש וריאנטים. גם עם פקיסטן אפשר פה ושם או דברים כאלה, אלה 3 מוגדרות 100% ארץ אויב. אוקיי.
גם עיראק, אבל... דרך אגב, נכון? מה? גם עיראק. עיראק אפשר לסחור בצורה זו או אחרת, זה לא 100%. כן. הדברים האלה משתנים עוד כל פעם, זה גם משרד הכלכלה וגם משרד החוץ, לפעמים יש אי חפיפה בדברים האלה. זה דברים כבר מאוד נקודתיים. אוקיי. יופי, תודה רבה. ברצון. עוד שאלות? אני מקווה שלא עייפתי אתכם. יש לכם את הפרטים שלי באתר, גם לנתי יש את הפרטים שלי, וגם אם תקישו אצל אדון גוגל, תמצאו אותי, ואם אני יכול לעזור, אני עובד עצמאית, אני גם עובד עם המעוף, שאני אומר למישהו, אתה מקבל אותי ב-80 שקל לשעה פלוס מע"מ, זה כמעט תעריף של עוזרת בתל אביב, שזה 60 פלוס נסיעות. הגזמת. נכון שהמעוף משלים לי, אבל מבחינתך בכיס, מצאת כמו לעוזרת, כמו, כמעט כמו לעוזרת. זהו, ומי שפה לא חבר באפנט, אז נשמח לראות אותו גם כן באפנט. זו מערכת מאוד נחמדה של נטוורקינג, של מפגש, החלפת דעות, העשרה, והיתרון שגם זה בזום. לי יש אישור מקופת חולים שאני צריך לאכול יותר רוגלך, כי בשנתיים האחרונות לא היו כנסים, אז אני לא אכלת רוגלך. נו, זה עוד יתרון לזום. אני צוחק, אני אומר, כבר שכחנו שהיית בא לכל מקום ומתנפל על כל הדברים האלה, והיום אין לך את זה. זהו. עוד שאלות? נתי? אני מנתק או שיש עוד שאלות? מורי, אני אשמח לדבר איתך בנפרד, אז אנחנו נדבר אותך בבוקר שמתאים לך. למחר באחת, נכון? כן. אז שלחתי לך את האימייל שלי, רק תשלחי לי זום. 100%. תשלחי לי לינק, זהו. יופי, תודה, ביי. תודה לכם, וערב טוב. ערב טוב. תודה, ביי. תודה רבה, ערב טוב. תודה. כל טוב, ביי.